в Иосабита, ванахно бум в Бейтор, кадур. Шу. Эхат. Штайн. Шарош. Ара, в этом бифним. Хамеш кам. В этом бифним кам. Бум. Бум. Кен. Одыхан. Ак. Ло. Машелам. Регель смоль. В бум. В этом бифним кам. Бум. В этом бифним. Бум. Ма? Окей. Марселя, бетен бифним, таси, бетен бифним кам. Ле-ле-ле, але регель смоль, кен, бетен бифним. Ты фан цат кадима. Кен, шут, хат, штайн. Ле-ле-ле, ах ты фан ахор, ты фан кадима. Окей, я сай там лук. Эхат, штайн, эхат, штайн, кам, кам, штайн. Стаклила, штайн кам. Ах ты фан ахуша, ах ты фан шила. Опа, יפה. כאן, שתיים, כאן, שתיים. תודה. בבקשה. תודה. ביי ביי, ערב טוב. ועכשיו נעשה על האצבעות. בום. בום. רגל שמאל על הבאונות, רגל ימין על כל כך. פעם. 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 רגל ימין עכשיו על כל כך. כן, על כל כך. צד השני, רגל ימין, כפיפה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, יופי, שבע, שמונה, ויש לנו סובבת, אני לא יכולה לעשות את זה, לא, כפיפה עם קדימה, אחת, רגלים אחורה, רגלים, חד, טפן כאן, טפן, רגל שמאל, רגל שמאל, טפן קדימה, אחד, שתיים, טפן קדימה כאן, יובה ברגל שמאל, כן, אחד, שתיים, אחד, יופי, שתיים, אחד, יופי, שתיים, שתיים, ויש תנועה הפוכה קצת, כאילו הפוכה. גם אפשר להסתובב עם התנועה, אבל עם שקל על הרגל האחורית. תסתכלו, הופ, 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 אחורה. לא, קדימה. לא, אחורה, המשקל אחורה, על רגל שמאל, קאט, שתיים, שלוש. צד השני, רגל ימין אחורה, רגל שמאל קדימה. ומשקל רגל ימין אחד,